שלום לכולם, מדבר עוזי צ'סטר, אני מרצה ומתרגל במכללת סמי שמעון באשדוד. נמצא איתי פה חבר שלי טוב שהיה פעם סטודנט שלי ב-HIT, והוא ילווה אותי במהלך השיעור הזה. שלום לך עידן. היי, שלום. שלום לכולם. אני עכשיו הולך להסביר לך בעצם מה זה תהליך וינר, שזה קשור למסנן קלמן. זה דבר מאוד מאוד חשוב בתחום של עיבוד אות. בעקיבה אחרי מטרות. אנחנו היום לא נדבר על מטרות, אנחנו נדבר על תהליך אקראי שנקרא וינר. אז קודם כל, מה זה תהליך וינר? תהליך וינר זה תהליך אקראי שנוצר כתוצאה מזה שאנחנו מכניסים רעש לבן לתוך המערכת. רעש לבן זה בעצם רעש שהקורלציה שלו היא שווה לאפס, חוץ מאשר בזמן עצמו, באותו זמן עצמו. זאת אומרת שכל הדגימות הן בלתי תלויות אחת בשנייה, חוץ מאשר הדגימה הנוכחית, באותו זמן נוכחי, שהיא תלויה בעצמה. זאת אומרת שיש איזשהו פילוג גאוסי, שזה הפילוג של הרעש הלבן, של WN, שהוא מפולג לפי תוחלת 0, זאת אומרת הממוצע שלו 0, ושונות, שזה הסטיית תקן בריבוע של הפילוג, שהיא שווה לסיגמה W בריבוע. אוקיי? עד לכאן בסדר, עידן? כן, כן. יופי. עכשיו, מה שאנחנו רואים זה בעצם אינדקס הזמן, זה אינדקס דיסקרטי, זה מערכת בדידה. זאת אומרת שהזמן מתקדם לפי n'ים, לפי צעדי n'ים, צעדים n'ים, ש-n הולך מ-0 עד n פחות 1 גדול. עכשיו, אם אנחנו מכניסים רעש לבן לתוך מערכת בדידה, מערכת דיסקרטית, אנחנו מקבלים תהליך אקראי שנקרא x של n. איך נראה התהליך הזה? הוא נראה בצורה הבאה. יש לנו את xn פחות 1, שזה הדגימה בזמן הקודם. זאת אומרת שהדגימה בזמן הנוכחי שווה לדגימה בזמן הקודם, זאת אומרת שאין הרבה שינוי בין מה שקורה עכשיו למה שהיה לפני שנייה אחת, אבל יש לנו תוספת של רעש. אוקיי, הדבר הזה בעצם כל פעם מכניס בצורה רקורסיבית את הדגימות של הרעש לתוך המערכת, והמערכת כאילו טוחנת את הדגימות ומוציאה אותם החוצה. זאת אומרת, זה מצב רקורסיבי, כן? זה משוואה רקורסיבית, והיא נקראת גם משוואת IIR, או משוואת הפרשים, שבעצם מגדירה את התהליך האקראי. זאת אומרת שחייב להיות בכניסה למערכת רעש לבן, רעש לבן גאוסי, וזה בעצם תהליך וינר. עד לכאן יש שאלות, עידן? לא, לא, הכל בסדר. אוקיי. אז עכשיו מה שאנחנו מגדירים זה תנועה במהירות קבועה. מה זה אומר? תנועה במהירות קבועה, אנחנו יודעים ש-Vx, זאת אומרת המהירות בכיוון x, מהירות ההתקדמות של המטרה בכיוון x, שווה לנגזרת של x של t לפי dt. כן? זה נגזרת של המיקום, זה x זה המיקום, המיקום בכיוון x, אנחנו גוזרים לפי t, לפי dt. עכשיו, הדבר הזה הוא בקירוב, זה הסימון של קירוב, כן? אם מי שלא זוכר, אנחנו בעצם מקרבים את הנגזרת על ידי זה שאנחנו לוקחים את הדגימה הנוכחית, מפחיתים ממנה את הדגימה הקודמת, n זה הדגימה הנוכחית, n מינוס 1 זה הדגימה הקודמת, ומחלקים בדלטה t. דלטה t זה ההפרש בזמן בין הדגימות. כן, זה הדלטה t יכול להיות למשל 0.01 שנייה או משהו כזה. עכשיו, אם אנחנו מסדרים את המשוואה, זאת אומרת, מזיזים את הדלטה t הזה לפה, ואת ה-x מינוס 1 משאירים, לא סליחה, רק רגע, כן, אז כן, אז אנחנו מזיזים את הדלטה t לפה, ואת ה-x מינוס 1 אנחנו מזיזים לפה, אז אנחנו נקבל את זה, המשוואה הזאת. אני יכול לראות איך לפתח את זה, אבל זה די פשוט יחסית. זאת אומרת, זה פשוט אותה משוואה, אבל בסדר הפוך. ואז מה שקורה זה שאנחנו מקבלים חזרה את המבנה הזה. רק מה ההבדל? ההבדל הוא שבכניסה למערכת יש לנו מהירות קבועה, ואז הדבר הזה מתקדם בקו ישר. בסדר? הוא מתקדם בקו ישר, יש לנו איזשהו מכניזם כזה שמתקדם בקו ישר, יש לנו מהירות מסוימת, יש לנו מיקום מסוים ודלטה t שזה הקפיצה בזמן. עכשיו, מה זה תנועה אקראית במהירות קבועה חד-ממדית?
זאת אומרת שאנחנו מוסיפים לאלמנט פה איזשהו V0, V של N, שזה אי הוודאות של התהליך, או יותר נכון הרעש של התהליך, ויש לנו פה איזשהו טרנד. מה זה הטרנד? תחשבו שיש פה איזושהי מניה שעושה משהו כזה, כן? פתאום ככה וככה וככה ועושה ככה. יש לה איזשהו טרנד, זאת אומרת יש לה איזשהו כיוון התקדמות בצורה כזאת, היא מתקדמת בצורה כזאת, היא עולה כל הזמן, אבל יש לה טרנד, זאת אומרת שזה איזושהי תנועה אקראית במהירות קבועה, המהירות ההתקדמות של המניה היא קבועה, זה לא תאוצה למשל, ויש לתהליך הזה יש טרנד, יש איזושהי מגמתיות לתהליך, ולכן נקרא תהליך אקראי במהירות קבועה. עד כאן הכל בסדר, עידן? כן, בסדר גמור. מה ההבדל בין מהירות קבועה למהירות משתנה? מהירות משתנה זה עם תאוצה. יפה, ברגע שהמהירות משתנה, זה אומר שיש לנו תאוצה. ולכן אנחנו פה נגדיר את המהירות הקבועה גם כמשתנה. איך אנחנו מגדירים? יש לה איזושהי תאוצה קטנה. זאת אומרת, קודם כל אנחנו מסדרים את המשוואות. המשוואה הראשונה היא פשוט מסודרת פה. היא פה מסודרת. זאת המשוואה הראשונה. כן, יכולים לראות אותה פה. זו אותה משוואה בדיוק, היא מסודרת, יש פה x של n שווה ל-1 כפול x, אז ה-1 הזה מוכפל ב-x של n מינוס 1, והדלטה t מוכפל ב-v, שפה זה צריך להיות v של n מינוס 1. עכשיו, מה שקורה זה שהמהירות היא גם משתנה פה, יש לה גם שינוי במהירות, אבל זה שינוי קטן. זאת אומרת שהמשוואה של המהירות זה vx שווה ל-vx, vx בזמן n שווה ל-vx בזמן n, כן? כי האחד הזה מכפיל, כן? האפס מוכפל בזה והאחד מוכפל בזה, פלוס איזשהו v קטן שזה הרעש תהליך. זה נקרא רעש תהליך, דרך אגב. כל הוקטור הזה נקרא רעש תהליך. ואז אנחנו מסדרים את המצבים האלה, יש מצב אחד שזה המיקום, מצב שני שזה המהירות, את זה אנחנו מסמנים בוקטור xn, ויש לנו מטריצה, זה נקראת מטריצת מעבר, או transition matrix, זה המעבר ממצב אחד למצב שני, זה המצב הקודם, זה הוקטור המצבים הקודם, המצב של המערכת, וזה נקרא רעש התהליך. מה שיפה פה שהמבנה הזה הוא בדיוק, לא בדיוק, אבל הוא דומה למבנה הזה, הפשוט הזה, של מערכת רקורסיבית מסדר ראשון. למה זה מסדר ראשון? כי אנחנו לוקחים רק את המצב הקודם של המערכת, וזה מסודר בצורה מטריצית, זאת אומרת an, xn שווה ל-a כפול xn מינוס 1 ועוד vn. ויש לנו תנאי התחלה שאלה התנאים, x0 זה המיקום ההתחלתי, vx0 זה המהירות ההתחלתית, ומה שקורה זה שיש לנו בעצם תנועה כזאת במרחב, כן? בסדר? עידן, הכל כן, בסדר? כן, כן. אני אשאל אותך שאלה, למה אנחנו צריכים תנאי התחלה? למה אנחנו צריכים תנאי התחלה? כן. כי כי יש לנו פה משוואה, ואנחנו צריכים להתחיל מתישהו, היא לא קיימת ממינוס אינסוף עד אינסוף, אנחנו מתחילים באיזשהו רגע מסוים, אנחנו צריכים לדעת מה המיקום ההתחלתי של המניה או של המטרה, ומה המהירות ההתחלתית של המטרה, כדי שאחר כך נוכל לשערך איפה היא נמצאת בכל רגע ורגע. בסדר? יש לנו איזשהו GPS שאומר לנו איפה נמצא הרכב, ועכשיו אנחנו נכנסים לאיזשהו מערה או מנהרה, ועכשיו הרכב צריך לדעת לנווט בתוך המערה הזאת. אז הוא מקבל קואורדינטות ראשוניות מתוך ה-GPS, איפה הוא נמצא. סבבה, אז בואו נראה מה יש לנו. עכשיו, יש לנו תנועה במהירות קבועה דו-ממדית. זה פשוט הרחבה של התנועה החד-ממדית. יש לנו X, יש לנו Y, יש לנו Vx ו-Vy. זה מסודר בצורה הזאת, זה לא מחייב לסדר את זה בצורה הזאת. המטריצה הזאת נקראת מטריצת המעבר, היא יותר מורכבת. יש לנו 1 ודלטה T, שזה xn-1 ו-vxn-1, 0, 0, כי אנחנו לא צריכים את ה-y ואת ה-vy, וכן הלאה. 1 דלטה x, 0, 1 וכן הלאה.
ויש לנו 4 רעשים לבנים, זה V1, V2, V3 ו-V4, ואז שוב אנחנו חוזרים למבנה המטריצי הזה, שיש לנו xn, a, xn-1 ו-v. פה יש מכפלה, ופה יש סיכום, ומצבים התחלתיים, x0, v0, y0, סליחה, x0, vx0, y ו-vy0. זהו. זה בעצם תהליך וינר, אפשר גם להרחיב אותו ל3 ממדים, אבל זה מיותר. זה למעשה תהליך וינר שמוגדר עבור מהירות קבועה. יש גם תהליכי וינר שמוגדרים עבור תאוצה קבועה, אבל זה סיפור אחר לגמרי. את זה אנחנו נראה בהמשך הוובינרים שלנו. אני רוצה להגיד תודה רבה לעידן. שאלה קטנה רק, מה הדמיון פה לקלמה, למטריצת קלמה? יפה, שאלה טובה מאוד. אז קודם כל המודל הזה הוא מודל של תנועה. זה תנועה בדו-ממדית. כאן, זה מודל של תנועה דו-ממדית, ובסופו של דבר אין לנו את המצבים של המערכת, יש לנו מדידות של המערכת. המכה מודדת את המיקום של המטרה, ואנחנו צריכים לשערך איפה היא נמצאת בכל רגע ורגע. זאת אומרת שיש לנו מודל של מדידה, ויש לנו מודל של תהליך. יש לנו רעש מדידה ורעש תהליך. והרעש מדידה, אין מה לעשות, אנחנו לא יכולים להיפטר ממנו, צריכים לסנן אותו, ומה שעושה מסטין קלמן, בגדול הוא פועל על התוחלת, על הממוצע של הסיגנל, הוא עושה איזשהו מיצוע מאוד מאוד מתוחכם, על מנת לנסות לזהות איפה נמצא המטרה, ומה שקשור לקלמן זה בעצם המודל של התנועה. יש מה שנקרא motion model, מודל של תנועה, זה יכול להיות constant velocity, זה יכול להיות changing velocity, זה יכול להיות constant acceleration, moving acceleration וכן הלאה. טילים למשל, אנחנו ממדלים על ידי תאוצה קבועה או תאוצה משתנה. וכמובן שהמהירות גם יכולה להשתנות, ואז יש לנו משוואות יותר מורכבות, אבל עדיין יש לנו משוואות שהן טובות לצורך העניין הזה. אז זהו. אז תודה רבה לעידן, ותודה רבה לכם, ואנחנו נתראה בוובינר הבא. שיהיה בהצלחה, ובאהבה גדולה. ביי ביי.